שלום לכולם. אני בטוח שלכל אחד ואחד מכם יש חלום, בין אם זה להיות שחקן כדורסל או משהו אחר. בשביל להצליח ולהגשים את החלום הזה, אתם צריכים להיות מצוינים. שחקנים לא נולדו שחקנים. הם עבדו בשביל זה אלפי שעות, בכל יום ובכל מזג אוויר, כשבא להם, והרבה פעמים גם כשלא בא להם. ובשביל להיות שחקן כדורסל, או כל דבר שאתה רוצה וחולם להיות בחיים, אתה צריך להיות מצוין בשביל להגשים אותו. מה שאתם תעברו היום זה אימון תחנות. אנחנו נעבוד גם בשישה סלים שיש לנו פה, וגם בסלים בחוץ. אני מקווה שתיהנו. קודם כל כיף גדול להיות פה השנה במשחקים של נס ציונה, יש פה אווירה מדהימה עם משפחות שלמות, עם תרבות של ספורט, אנחנו תמיד אומרים תרבות של ספורט, אז בנס ציונה יש פה תרבות של ספורט, אתה בא למשחקים ובאמת מולדים את הקבוצה שלך ולא מתרכזים ביריבה ולא בכללות ומלמדים את הילדים האלה הצעירים שאנחנו רואים עם המשפחות לבוא ובאמת לתמוך בקבוצה שהם אוהבים. ברגע שהכדור הוא החבר הכי טוב שלך, הוא גם אחרי זה משמש לך גם במגרש. זה ההצעה הכי טובה שהייתי נותן להם, ולקחת כדור החוצה ולשחק עם החברים במגרשי חוץ, לשחק כמה שיותר, לזרוק לסל, לעבוד על דברים שאתה עובד עליהם באימון, כי האימונים שעושים עם מערך הקבוצה, הם לא מספיקים לבד, צריך לעשות את האקסטרה כמו שנאמר, כמו שאומרים, וזה מה שייתן להם את האקסטרה. וזה כיף גדול להיות השנה בנס ציונה. Kids are out here having fun. Out here trying to work on my defense on the kids and block the shots, and they're trying to score on me, and they're having a great time trying to do it. להמשיך ולעשות ולעשות ולעשות, אבל סבלנות, כי everybody wants to get it fast, but if it was easy, everybody would be a basketball player. So you have to work hard and continue to do it, and if you love it and you want it and work hard, you can get it. אני מרגיש שלאגודה אכפת מאיתנו, וזה לא סתם שאנחנו סתם פה בשבילם, שהשחקנים הבוגרים מאמנים אותנו ומביאים הידע שהם אלינו, ואני מאוד מעריך את המועדון ואת האחראים. העבודה עם הילדים ברמה היומיומית, בין אם זה בפעילויות כאלו ובטח במסגרת הקבוצתית שלהם, הערכים שמקנים להם, דרכי העבודה, היסודות שנותנים להם, וכמובן הדוגמה שהשחקנים נותנים פה, הם עוד איזשהו צעד שאפשר לעזור לכדורסל הישראלי ולשחקן הישראלי להתפתח.